נעבור לנושא הבא. מחוסרי העבודה, הזכרנו את המספר הזה קודם, 150 אלף איש ואישה, והמספר הזה מלווה אותנו גם בבחירות האלה לוועידת ההסתדרות, אם כי קשה לומר שהנושא הכאוב הזה זכה לביטוי ראוי בתעמולת הבחירות. לפני שאנחנו נעמיק בדיון בנושא הרציני הזה, אולי אנחנו נקדים שיר של ארז נץ, כתב את השיר אפרים לב זהב, הוא כתב אותו כשאביו פוטר מעבודתו. ארז נץ. ישראל קיסר הגיע לפני דקה לבניין הוועד הפועל לקומה השביעית, ואני רואה שז'ק אמיר מנסה לעדכן אותו בתוצאות, ומאחורי שניהם נדמה לי שמוכן בקבוק שמפניה. בבקשה ז'ק, מה אתה מעדכן את המזכיר קיסר? אני מעדכן את המזכיר שמתוך כ-300 קלפיות
המערך הגיע כבר 61%. ואומנם זה מרביתם ההתיישבות העובדת וכפרים מיעוטים, אבל זה סימן היכר של עלייה יותר מאשר החיזו שהיה בטלוויזיה. מה לגבי שאר הקלפיות, מר אמיר? אני מדבר על כ-300 קלפיות שהגיעו עד כה. ולגבי שאר התוצאות, מתי הם יהיו? יגיעו תוך חצי שעה, נדע הרבה יותר. יש כאן תוצאה מעניינת, זה דווקא במיעוטים. האוכלוסייה הערבית, שהמערך מקבל באוכלוסייה הערבית 61%. פסיק 5, שזה אחוז גבוה מאוד. למעשה החזרנו את אמון הערבים בהסתדרות ובמפלגת העבודה, והם אלה שרצו להפוך את זה לנושא מדיני, אם זה בסקטור הערבי או הליכוד, כפי שניסה לעשות שמיר. הציבור לא קנה, הוא העריך את ההסתדרות על פי מעשיה של ההסתדרות. מה אתה אומר עכשיו, ישראל קיסר? אתה נתקבלת כאן בהתרגשות גדולה בבניין הוועד הפועל. אני שמח, כי כל מה שעשינו במשך, לא רק אני, כל חבריי, הפעם הייתה התלהבות יוצאת מהכלל והתגייסות של כל המפלגה ושל כל ההסתדרות. עוד לא הייתה התגייסות כזאת, מכיוון שאלה שהתרברבו, ובראשם ראש הממשלה, שהוא הבטיח לחבריו בליכוד שהוא יעקור את המערך מההסתדרות, ביטוי חריף מאוד, לא עלה דבר בידו, וכנראה אנשים בחושיהם הבריאים לא קנו לא את הדיבורים הריקים של הליכוד על ההבטחות שיפרקו את ההסתדרות, ימכרו את משק העובדים, את קופת חולים, ואפילו לא את חבריי ממפ"ם של המפלגה החדשה. למה אתה מחכה עכשיו, ישראל קיסר, כשאתה נמצא בו? אני מחכה שאנחנו נוכל להמשיך לתת תנופה לציבור העובדים ולתנועת העבודה, כי אלה שני הדברים שהם, אני חושב, המדינה וציבור העובדים זקוקים לו. ומתי אתה מתכוון לומר משהו לפעילים שנמצאים פה, לאלה שעמלו למען הניצחון הזה של המערך? כפי שאתה רואה, עוד לא הספקתי להבחין אפילו who is who, כלומר, מי מחבק אותי, מי זה. לאט לאט אני אתאושש, וכשיהיה לי ראייה כוללת, ודאי נודה לכל הפעילים האלה שנמצאים בעולם הזה, ועשרות אלפים אחרים שעבדו במפלגת העבודה, שהם לא רק חברי מפלגה, גם חוגים דתיים, גם אנשי ליכוד, גם ועדי עובדים, וכולם בהתנדבות, וזה אחד היתרונות של מערכת הבחירות הזאת, שרובם ככולם בהתנדבות ולא על מנת לקבל פרס. אני מודה לך לפי שעה, חבר הכנסת ישראל קיסר. עוד שאלה אחת לז'ק אמיר. מתי נדע יותר על תוצאות האמת של הבחירות האלה, מר אמיר? נוכל לדעת הרבה יותר וגם מדויק בעוד כשעה, שעה וחצי, כשנדע באמת קרוב ל-500-700 קלפיות שיגיעו לכאן, כולל מהערים, מערי פיתוח, מהמיעוטים ומההתיישבות. לכן אני בטוח שהיום הייתה חגיגה לדמוקרטיה ההסתדרותית, כמו שאמרתי כל הזמן, והעובד, השכיר והעובד בכלל במדינת ישראל, הראה שיש לו מנהיגות שיכולה להוביל אותו ליותר הישגים, ואני מקווה לא רק הישגים כלכליים וחברתיים, אלא גם הישגים מדיניים. תודה רבה לכם, רבותיי, ומחיאות כפיים לישראל קיסר, שנתקבל כאן בהתרגשות, ואני מחזיר את השידור מכאן, מן הקומה השביעית, אל האולפן בירושלים. תודה. תודה רבה, יעקב. שביעות רצון עמוקה, חגיגה לדמוקרטיה הישראלית. עובד השכיר רואה שיש מנהיגות. אני בטוח שדוד יגר, ששורה עכשיו באולפן שלנו בירושלים, אינו מסכים לכך. אולי אני אקדים לשיחה בינינו, דוד, כמה פרטים ביוגרפיים. דוד הוא בן 40, הוא פוטר מסולל בונה ב-30 ביולי 1989. תפקידו האחרון שמה הוא היה קניין אחראי על המחסן של חנות הרווחה של סולל בונה, הרוויח 1,300 שקל חדש במשרה מלאה. הוא נשוי ואב לשלושה ילדים, יש לו אמא בבית אבות. האם זה באמת בשבילך חגיגה לדמוקרטיה הישראלית היום בערב התוצאות? אני לא הייתי אומר שזו חגיגה היום לדמוקרטיה, כי עם שלטון יחיד אי אפשר שזאת תהיה דמוקרטיה. כי אם אני פותרתי מסולל בונה אחרי שעבדתי שם מ-73 לסירוגין והייתי שנה וחצי חופשה ללא תשלום, וחזרתי, ופיתרו אותי, ושזה מפעל שאמרו לי
שזה מפעל שלא יוצאים משם לפנסיה. זה מפעל גדול, אדיר, והיום שממשיכים הלאה באותה מתכונת, בלי שיהיה איזשהו שינוי, אני קצת מאוכזב. מאוכזב. לא הייתי אומר שהמערך לא צריך לשלוט בהסתדרות או דבר כזה, אבל שאיזשהו שינוי דרסטי. לאיזה שינוי אתה מתכוון כשאתה מדבר על שינוי? בוא נגיד שאם אני בא לעבוד במפעל של הסתדרות, ואתה מצפה שמאותו מפעל אתה תצא לפנסיה, שלא ייווצר מצב כזה שמבחינה ניהולית, שאנשים שבאים לנהל את המפעל הזה, את המוסד הזה, את המחלקה שכל אחד עובד, שתהיה להם קצת יותר אחריות. אחריות. אחריות למי? אחריות לעובד עצמו, לעובד. שלא ואתה לא חשת ככה. אני לא חשתי בזה. אני לא חשתי. כשאני פותרתי, מי שהיה אחראי אליי היה, הוא לא פותר. זאת אומרת, אנחנו הפועלים הקטנים פיתרו אותנו. אבל אני לא חשתי שמישהו ייתן את הדין על זה, אותו אדם שנתן לי את ההנחיות, ששמר לי מה לעשות, איך לעשות. אתה מרגיש, כלומר, אם ננסה ככה להגיע להכללה בהתייחסות של הדברים שלך, שההסתדרות, אתה מנוכר למה שקורה בהסתדרות, או ליתר דיוק, ההסתדרות מנוכרת למה שקורה לאחרוני הפועלים, ליד מכונות הייצור, במפעלים ההסתדרותיים במיוחד. אני חושב שכן. אני חושב שכן. זו הייתה בכל אופן ההרגשה שלי, ההרגשה שלי, שבאיזשהו מקום אולי למישהו לא אכפת מהפועל הקטן. אתה ניסית לפנות, כאשר קיבלת הודעת הפיטורים, ניסית לפנות למישהו בהסתדרות? יש לך, הייתה לך כתובת בהסתדרות שיכולת לפנות אליה ולהביא את הקייס שלך, להביא את המקרה שלך? אני פניתי עם הקייס שלי, והם ניסו, לסולל בונה, ניסה לסדר לי מקום עבודה בחברה אחרת של הסתדרות. בקור, ניסו לסדר לי עבודה. לא הצליחו. אני לא אומר שלא הצליחו, אבל אני מתוך ההלם הזה, שאותי פיתרו מסולל בונה, זה נתן לי מין הרגשה כזאת שאני הולך לעוד מפעל הסתדרותי, אני לא יודע מה יהיה מחר שמה. אז אני הייתי בהלם מהפיתורים עצמם, הייתי בהלם, מהמכתב שבאו והגישו לי אותו. אם זה היה מעבר, היו אומרים לי, תשמע, אתה עובר היום מסולל בונה לקור, הייתי מבין את זה. אבל עצם העובדה שקיבלתי את המכתב פיתורים מפעל, שאני מושבניק לשעבר, ובעיניי ההסתדרות זה היה דבר גדול, והוא אדיר היה, הוא גם היום אדיר בשבילי. אז קיבלתי שוק מהדבר הזה. אתה מרגיש, תאמר לי אם הניסוח הזה מקובל לך, שזרקו אותך לרחוב? באיזשהו מובן כן. באיזשהו מובן כן. דוד, תודה רבה. אנחנו מאחלים לך שתמצא עבודה בקרוב. תודה רבה לך.